נפט, חלבן, קרח. 5 דברים, הם היו הולכים ברחובות, או עם איזה פעמון כזה, או צועקים. ואנשים היו הולכים לחלון או למרפסת ואומרים לו, אני, ואז הוא היה עוצר ומחכה שירדו מהדברים. אתה זוכר את המכסה הזה, שזה היה 0.5 ליטר חלב. הוא היה מודד כמה חלב למכור. כן, היה לו כד עם חלב. זה היה כבוד, זה לא יכול לעלות כל הכם. כן. האנשים היו יורדים עם סיר, והוא היה נותן להם כמה שהם מבקשים. 0.5 ליטר. וציון היה עדיין סיר.